להגיד, זה באמת, חבל הזמן. אגדה, אגדה. טוב, חברים, בואו נתעסק ככה בארץ. טוב, כולם רואים את שתי החבר'ה שמסתובבים שם. מעליהם יש מעין קיר בנוי, ולידו יש מין קיר כזה מבוץ. יש שם חפירות ארכיאולוגיות שקצת קשה לראות אותן, יש שם גדר, מצד ימין יש שם קיר כזה מבוץ. כולם רואים? זה היה מהכביש, כולם מתקרבים מהכביש. כן. אנשים נוסעים פה... כן, תיזהרו מהכביש, תיזהרו מהכביש, אנשים כאן נוסעים במהירות. אז ככה, בחפירות האלה מצאו שתי דברים. אמרתי לכם, סליחה, אתם מסתכלים. אמרתי לכם שהחומות של ירושלים השתנו ברבות השנים. תקופת בית המקדש, גם הר ציון, שזה הר ממולנו, היה חלק מהעיר העתיקה. כלומר, כאן מצאו חלק מהחומה שהקיפה את ירושלים. היום החומה נגמרת אחרי שהר ציון, שם את הפינה, כולם מכירים, בכיוון ההוא. בתקופות הקדומות גם הר ציון היה חלק מהעיר העתיקה, כלומר חומה של ירושלים עברה פה, וכאן התגלתה חלק קטן מהחומה, ירדה כאן איפה שהחומת אבן, והיא גם הקיפה את סילואן, איפה שהיינו היום, ברכת השידוח, ועלתה למעלה. עכשיו מי זה? מי בנה את זה? החומה הזו נבנתה בעצם פעמיים. פעם אחת, כל שנה זה, פעם אחת על ידי חזקיהו, נקראת החומה הראשונה. סליחה, על ידי חזקיהו זה הקיף שכונה בשם המכתש או המשנה נגד האשורים. מה שקרה שממלכת ישראל נחרבה כמה שנים לפני ממלכת יהודה. ומלא מלא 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 פליטים הגיעו ליהודה, ירושלים התרחבה, חזקיהו הרחיב. החומה הרחבה בעיר העתיקה, אותו דבר. עכשיו, בבית שני, החשמונאים כנראה בנו את החומה כאן, ובעצם לאורך, גם התקופה הביזנטית הר ציון היה מוקף חומה. התקופה היחידה שהר ציון לא היה מוקף חומה, זה התקופה העות'מאנית והתקופה שלנו. החומות היום הן החומות היחידות שלא מקיפות את הר ציון. עכשיו, כולם מכירים את הקברים של שני האדריכלים בשער יפו? כולם מכירים? אז יש כמה אגדות למה הקברים שם. חלק מהאגדות אמרו שלא יגלו את הסודות, חלק מהאגדות שלא יבנו עיר יפה כירושלים. האגדה השלישית מספרת שסולימן המפואר הרג את האדריכלים שלו כי לא כללו את הר ציון. באמת הגיוני שהר ציון יהיה חלק מירושלים מבחינה טופוגרפית. אז זה הר ציון, זה החפירות. בהמשך כאן, איפה שהאדון שם עומד, שלום, מערת קבורה מימי הבית השני, לא קברו כמו שקברים היום, לא קברו במצבות, קברו במערות קבורה, ובאיזשהו שלב פינו את העצמות לוסכמאות, לארונות כאלה קטנים. אבל הוא מבית ראשון. הוא מבית ראשון, סיפור אחר. מערת קבורה בית שני, שם אנחנו יכולים לראות מחצבה, אפשר לראות כאן את הסלע הזה שבאמת נראה ככה חצוב בצורה מסודרת, זה מחצבה. מכאן לקחו אבנים לבנייה של לכתדה. מעלינו שכונת אבו טור, שכונה מעורבת, חצי ערבית וחצי יהודית, כי הקו העירוני בין 1948 ל-1967 עבר וחצה את השכונה. הקו ממש עבר כאן, צד ימין היה ישראל, צד שמאל ירדן. זה היה מהכביש. וכן, אנשים כאן נוסעים נורא במהירות. היום זו שכונה מעורבת, שכונה מעורבת, אני לא יודע מה, אני פעם גנבו שם, שהיה לי אופנוע, גנבו לי אותה שם. כן, הכביש שם זה כביש שמכונה כביש האפיפיור, זה הכביש שנוסע לשער ציון. בסופו של יום גם לשער ההשפעות, כן. שביל האפיפיור נסלל עבור האפיפיור, הביקור שלו ב-1964. לפני זה לא היה שם כביש. אנחנו נמשיך לכיוון ההוא, לכיוון המדשאה שם. שם נדבר על עוד איזה שלושה דברים שרואים שם ומעניינים מאוד. גם איזה סוד צבאי שאנחנו נראה בעיניים שלנו. סוד צבאי וכמוס, וגם מפה רואים אותו, נכון? ככה העליתי להנחתה, הרמתי להנחתה, וזהו, פחות או יותר נסיים לפני הזמן קצת. עמית, מנחה מישהו התפלל? מנחה כבר התפללו. לא. מישהו רוצה הזדמנות אחרונה, התפלל מנחה. זה זריז, מישהו, כמה יש?